חבר הכנסת יצחק רבין. במיוחד ירשימו אותי עיניו. עיניים שקטות, אבל חודרות עמוק. הייתי אומר שהדבר הבולט ביותר אלה היו עיניו, לפחות במראה ראשון, וכך גם נשארה דמותו חקוקה בזיכרוני, העיניים. אתה מרגיש באמצעות העיניים את מה שמתרחש, או את מה שאולי הוא רוצה שתרגיש שיתרחש בקרבו, במחשבתו. השיחה התנהלה בעברית. הרבי עמד על כך. תחילה היה לי קושי, כי הוא מדבר בעברה אשכנזית ולא בעברה הספרדית המקובלת בשפתנו כאן בארץ. ולעיתים הייתי צריך לבקש אפילו חזרה על מילה זו או אחרת, כדי שאדע במדויק למה הכוונה, וחס וחלילה לא תקרה אי הבנה רק בגלל היעדר אמצעי קומיוניקציה. השיחה החלה כך, הוא שאל אותי, איך אתה מרגיש כנציגה של מדינת היהודים היחידה בין 120 נציגי מדינות שאינן יהודיות? האם אין לי תחושת בדידות? צריך לזכור, המדובר היה בתקופה שלאחר מלחמת ששת הימים, לפני מלחמת יום הכיפורים, מעמדה של ישראל בארצות הברית, גם בקרב הקהילייה הבינלאומית, היה מצב שפיר. גם אם הייתה אי הסכמה, הייתה הערכה רבה למדינת ישראל, אולי יותר מכפי שקיימת היום. השבתי לו, ותוך כדי שיחה הוא העלה את הפירוש שלו למושג עם לבדד ישכון. ובעצם חלק ניכר מן השיחה נסב על הפירוש, מה בעצם תומנת בחובה האמרה עם לבדד ישכון. האם זה בתוקף הבחירה? האם זה בתוקף המציאות של הייחוד היהודי והרצון היהודי לשמור על ייחוד זה, המפריד בינו ובין יתר העמים? ודעתו הייתה שזה שילוב שבין בחירה לבין מציאות, אבל המקור הוא הבחירה ולא המציאות הנכפית על ידי האחרים. ובמידה שיש מציאות שנכפית על ידי אחרים, היא תולדה של המוטיבציה החיובית, הבחירה שלנו להיות את אשר איננו. סביב זה החלפנו הרבה דעות, כשאני שומע בעיקר, שואל, והרבי משיב. הנושא השני היה סביב אשרי השמח בחלקו. מה משתמע מזה? האם הסתפקות ביש, או שמחה על ההסתפקות במה שהושג כבסיס לחתירה ליתר שלמות, ליתר הישגים בתחומים של הן הלימוד, הן של הערכים, וכל תחומי החיים של הפרט והחברה מבחינה חיובית. והרבי ניסה בעיקר לעמוד על כך שבשום פנים אסור לפרש את אשרי השמח בחלקו כסביעות רצון, הסתפקות ביש, ולפיכך אם השגנו את אשר השגנו, די לנו בכך. נהפוך הוא, איך אפשר מחד גם להסתפק, לשמוח ביש, אבל בשום פנים לא להסתפק בכך, אלא לחתור הלאה, קדימה ולעומק. אני חושב שמבחינה מסוימת אנחנו באים מרקע שונה לחלוטין, במעמד שונה. הוא עם כל הגאונות
בתורה ובערכי היהדות. אני כגידולה של ארץ ישראל, לאו דווקא הדתית במובן המקובל של המילה בשפת היום יום, ולי לפחות זו הייתה חוויה גדולה לשמוע כיצד הוא רואה, לאו דווקא במושגים הלכתיים אלא על בסיס ההלכה, את התרגום של מה זה נקרא עם לבדד ישכון, מה זה מחייב את ישראל, את עם ישראל, מה מתחייב מזה לגבי דרך ההתנהגות היהודית. לא נזדמן לי לשוחח עם מישהו בנושא כזה, ודאי ברמתו של הרבי מלובביץ'. גם הגישה לתפיסה הבסיסית של פרט בחייו, בחייו כפרט, בחייו כחלק מציבור מסוים, ציבור יהודי, הייתה בשבילי מבחינת התוודאות לגישה שלא הכרתי אותה, ובוודאי כשהוצגה בפניי על ידי אישיות מרשימה ביותר ובצורה מרשימה ומשכנעת ביותר.